לחופש נולד, דבר תורה לפרשת משפטים. פרשת משפטים שונה מחברותיה בספר שמות. במקום הסיפורים להם התרגלנו עד פרשת יתרו, או החוקים שעוסקים ברובם בנושא משותף מפרשת תרומה, פרשת משפטים עוסקת במגוון פרטים להם זקוקה האומה הישראלית כדי לחיות את חיי המשותפים, גם אם מעבר לכך אין קשר ישיר בין נושא לנושא. בערך כך פותח אבן עזרא את הקדמתו לפרשה. למרות שהוא מיד מסייג את דבריו ואומר שיש קדמות סמך להידבק פסוקים, והעיקר שלא יעשה אדם חמס ויכריח מישהו מעט ממנו ביכולת. עם זאת, פרשנים רבים ניסו לתת משמעות כוללת לסדר הדברים, אז לא מנומס להתעלם מהם לחלוטין. לכן החלטתי להתייחס רק לדין הראשון בפרשה, וכך להימנע מהצורך לבחור עמדה. את הסעיף הראשון בפרשה, דיני עבד עברי, חקרו הפרשנים מכיוונים רבים, ורק כדוגמה אפרט כמה פרשנים שבחרו להתמקד בבחירה לפתוח את החוקים החברתיים בדיני העבד העברי, כמו המכילת דרשב"י, שמייחס אליה כתזכורת של משה לקדוש ברוך הוא שלא ישלח את הבנים לגלות כי העמים לא ישחררו אותם אחרי 6 שנים, או רמב"ן שמקשר בין החוקים לעשרת הדיברות וטוען שכמו שעשרת הדיברות פתחו באנוכי השם אשר הוצאתי חמרת מצרים מבית עבדים, כך החוק הראשון מתחיל בדיני שחרור עבד עברי, ואברבנאל שמשווה דווקא ללא תרצח כי האדון שלא דואג לעבדיו הוא כמי שרוצח אותם בעודם חיים. עכשיו שעשיתי את מה שאמרתי שלא אעשה ודנתי במיקומם של דיני עבד עברי, אני מרגיש מוכן להתקדם ולזכור את תופעת העבדות במקרא באופן כללי. התייחסות ראשונה לעבדות במקרא מגיעה מיד אחרי המבול. נוח, שראה את העולם מושמד, משקיע את יגונו ביין. בנו חם מתעלם מצרכיו הנפשיים, ובמקום להושיט עזרה מבזה את אביו. שני אחיו מכבדים את אברים ומכסים אותו, וכשנוח שומע את מה שקרה הוא מקלל את כנען בנו שיהיה עבד עבדים לאחיו. אפקטיביות הכללה עם זאת מוטלת בספק. כבר בפרק הבא, לבני כנען יש משפחות, גבולות וארצות, מה שלא מאפיין עבדים בדרך כלל. העבדים הבאים שמוזכרים מפורשות, ולא לדוגמה הנפש אשר עשו בחרן, הם העבדים והשפחות שמקבל אברהם מפרעה תמורת שרי. למרות שבמבט ראשון אין לעבדים ולשפחות הללו תפקיד חשוב, אני חושב שהם מכינים את הקרקע להתייחסות לשפחה חשובה בבראשית ט"ז ועבד חשוב בבראשית כ"ד. השפחה החשובה היא כמובן הגר, ועצם העובדה שיש לה שם זה דבר מפתיע. למה זה מפתיע? כי היא שפחה מצרית, כלומר אחת מאלה שאברהם לוקח ממצרים, ובמצרים אפילו לנשים גבירות אין שם או זכויות, כמו שאפשר לראות מסיפור שרי במצרים. בין החידושים שהתגלו ביחס לשפחות בסיפור הזה, הם שלשפחה גם יש אישיות, יש לה שם, יש לה מחשבות על העולם, ותקל גבירתה בעיניה. כשמתנהגים אליה לא יפה, היא נפגעת, ותברח מפניה. היא גם צלם אלוקים, נגלה אליה מלאך, והיא מסוגלת להביע בעלות מסוימת על דברים מסוימים, ותקרא שם המקום. היא נשארת שפחה, אבל גם שפחות הן אנשים, או נשים. נו, אתם מבינים למה אני מתכוון. העבד הבא הוא עבד אברהם שנשלח להביא אישה ליצחק. חז"ל קוראים גם לו בשם אליעזר, כי גם הם למדו את פרק ט"ז, אבל המקרא בוחר להתעלם מהשם שלו. למה? מיד אגיע לכך, אבל קודם אני רוצה לציין עוד כמה דברים שהסיפור הזה יכול ללמד על עבדים. הוא אחראי, המושל בכל אשר לא. הוא עצמאי, נשלח לבד למשימה חשובה. הוא מפעיל שיקול דעת, ואם לא תובע אישה, הוא בקשר עם אלוקים, השם אלוקי אדוני אברהם, ואולי המשמעותי ביותר בעת הצורך, הוא יודע להציג לעולם שהוא לא עבד, הוא איש. אז למה אין לו שם? אולי כדי להראות שהוא לא מקרה בודד בבית אברהם. הוא אמנם זקן ביתו, המושל בכל אשר לא, אבל הוא יכול היה להיות כל עבד. או כמו ששמעתי בשיעור של פרופסור יושי פרג'ון, הוא חלק ביתו אחריו שהשם יודע שאברהם יצווה לשמור דרך השם לעשות צדקה ומשפט. אפשר היה להתייחס גם לעבדי אברהם ויעקב שמסכנים את נפשם במלחמות של בית אדוניהם, הטלת לוט והמפגש עם עשיו, או לעבדי יצחק שחופרים בארות, אבל אין מקור לכך שקנו אותם, אבל אני רוצה להספיק להתייחס גם לעבדים עבריים שאיתם פתחנו. העברי הראשון שנמכר לעבדות הוא יוסף שנמכר למצרים. גם נתעלם מפרטים רבים בסיפור עבדותו, כמו המקרה שהוביל למחירתו, חוסר הבהירות שעולה מהפסוקים לגבי זהות מוכריו ועוד, יש המון ללמוד מהסיפור. הפעם לא כאדונים לעבדים, אלא כעבדים עצמם.
יוסף העבד לא מאפשר לכך שנמכר לעבדות להשפיע על איך שהוא נתפס בעיני עצמו. בשום שלב בסיפור מכירתו של יוסף או שנות עבדותו לא יחשוב יוסף על עצמו כעבד. לאורך כל הסיפור הוא מתואר כיוסף. המקרים היחידים בהם ייקרא עבד זה על ידי אנשים שמנסים להקטין את הערך שלו, אשת פוטיפר ושר המשקים. כדי לחדד את הנקודה הזו כדאי להדגיש שהמילה עבד נוכחת בסיפורים האלה לגבי עבדי פרעה, עבדי יוסף ואחי יוסף, אבל למרות שהגוף של יוסף נתון בעבדות, רוחו נשארת חופשית. ולדעתי זה החידוש המרכזי שיוסף מוסיף למעמד העבד. עבדי אברהם קיבלו יחס יפה ואנושיותם מודגשה מאוד, אבל הם לא ידעו איך למנף את הדברים ולצאת לחירות. את זה יכול היה לעשות רק יוסף שנשאר חופשי ברוחו. זו הרוח שבזכותה יוסף יהיה מי שיאמר לבני ישראל פקוד יפקוד אלוקים אתכם, המסר שאיתו יגיע משה לבני ישראל כדי לשחרר אותם. זו הרוח שתאפשר את שותפות העבד במנוחת השבת בעשרת הדמרות, ובזכות הרוח הזו יצא העבד העברי בשנה השביעית לחופשי. לעילוי נשמת תלמידי אהוב והגיבור עמיחי שמעון השם יקום דמו, בן בתיה וישי רובין, דובי הולץ, אחד שאוהב תנ"ך.